בשבת האחרונה התקיימה במג'ד אל-כרום שבצפון הפגנת תמיכה ברצועת עזה בהשתתפות דמויות מסיתות בהן השייח ראאד סלאח. ההפגנה שודרה בערוץ אל-מיידין המזוהה עם חיזבאללה ואיראן. הערוץ חזר לשדר לאחר שנאסרה פעילותו בתוך ישראל. הכתבת טיאנה מחמיד, ערבייה ישראלית, מה שמאפשר את פעילותה בישראל באופן חופשי. בעלה הוא מזכ"ל תנועת חד"ש אמג'ד שבטה. אל-מיידין, הערוץ בו היא עובדת, הוקם בלבנון בשנת 2012 במטרה להוות אלטרנטיבה שיעית לאל-ג'זירה הסונית. מאז מייצג הערוץ את אג'נדת הציר השיעי, מסקר בצורה אוהדת את חמאס, ומזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה מעניק לו ראיונות בלעדיים. רסני בן ג'ידו, מייסד הערוץ והאיש החזק בו, מעריץ את הבכירים האיראנים ואת נסראללה, ומקפיד לתת במה בערוץ לכל ארגוני הטרור הפלסטינים. מלבד הכתבת הישראלית שהוא מפעיל, לערוץ יש גם אוהדים בכנסת ישראל. הערוץ, כמו גם הכתבת מחמיד, המשיכו לתמוך בארגון הטרור חמאס גם לאחר פרוץ המלחמה ברצועת עזה. כאן היא נראית לצד תמונות של חגיגות וכנפה שעליו נכתב. מבול אל-אקצא, השם אותו ימצא חמאס לטבח בשביעי באוקטובר. ביום הטבח היא פרסמה בסטורי שלה באינסטגרם תמונה של עצמה, לצד אימוג'ים של וי הניצחון ודגל פלסטין. الارض العربيه هي ارض عربيه كان فلسطين او لبنان او سوريا من حقنا كشعوب عربيه ان نتنقل بين هذه المناطق وبين هذه الاراضي وبين هذه الدول بحريه مطلقه من פרסומים אלה הצטרפו לשורה של פרסומים מסיתים והביאו את שר התקשורת שלמה קרעי לנקוט פעולה נגד הערוץ במסגרת התקנות לשעת חירום. הערוץ הפסיק את שידוריו בתוך תחומי הקו הירוק, אלא שלפני כחודש פקע תוקף התקנות, הערוץ חזר לשדר וענה מחמיד חזרה לדווח בו. واضطر يعني الفلسطينيون بتمثيل لجنه المتابعه بالتحديد وايضا من خلال احزاب ايضا سياسيه فاعله زي كيلو ايدي كل كخ شوتاف الشبوع وشرا بكريا ثانيه وثلاثيه تصاعد خوك المفشر لسار التكشورت لينكوت صياديم كנגد اروصيم زاريم شقدروا كفوجئين بويتخون المدينه كايت نوتر ليروت هيم الصياديم ينكتو بفوال او شنمشيخ ليروت التعامله الايرانيه ممشيخه لفول مع الارض بحجج عمليا